מוקד עם אורות נאון, לא? אתה נע בחשכת המילה. מה? אתה נע בחשכת המילה. אין דרך לוותר על הבדידות. זה אותה שורה? שורה חדשה. כן. אתה שדה ללא תעופה. שורה חדשה. אתה טף. אתה תקשיב טוב. בקריאה, כאילו לקרוא. לקריאה. אתה טף על מטפי האתיות שורה חדשה. יפה מאוד. בלי נקודה, בלי כלום. עכשיו, נקודה? כן. עכשיו, אתה רוצה לכתוב פה את השם שלך או לכתוב בידנית או איך אתה רוצה או בלי כלום? כל מושג שלי. שם שלך. נעשה את זה עם רווח של 8. 1, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מתי? כן. שין? כן. ו? ואב א', למד פייזר. יפה מאוד. עכשיו אתה יכול לחתום ליד. קדימה. יש עוד מישהו?